המאבק לשחרורו של גלעד שליט מגיע לכנסת. מדובר ביוזמה חדשה במסגרתה, חברי השדולה למען שחרור החייל החטוף יחד עם משפחת שליט, ניסחו מכתב בו הם פונים לראש הממשלה ומביעים את תמיכתם בעסקת שבויים, הכוללת בין היתר שחרור מאות אסירים עם דם על הידיים. ככל הנראה, אין דרך אחרת, והדרך היחידה היא לעשות את המעשה הנכון, להחזיר מחבלים, רוצחים, ישראל תדע להתמודד עם הגרועים של המחבלים. כל יום שעובר מקרב את גלעד, את מצבו של גלעד ומצבו של רון ארד, והדמיון הוא דמיון מצמרר. לאחר שחברי השדולה עצמם חתמו על המכתב, הם מתכוונים להחתים עליו גם את שאר המחוקקים. המטרה היא הסכמה של לפחות 61 חברי הכנסת. יוזמי המהלך גם שבו והדגישו כי לא מדובר כאן במתקפה על ראש הממשלה או הדרך לבקר את התנהלותו. אנחנו נמצאים פה כדי לחזק, אני נמצאת, כדי לחזק את ראש הממשלה לקבל את ההחלטה הנכונה. זה לא פשוט. יש כאן התלבטות לא פשוטה, ואני יכולה להבין את ראש הממשלה. משפחת שליט 5 שנים בלי הבן שלהם. אלה לא מילים גדולות. זו מציאות יומיומית. אך הקונצנזוס סביב העניין עוד רחוק מלהתגבש. משפחת שליט שהחלה דווקא בהחתמת חבר הכנסת מהימין, כבר נתקלה בכמה סירובים. חבר הכנסת אופיר אקוניס לא הסכים בשלב זה לחתום. חבר הכנסת דני דנון אמר כי לפני כן ירצה ללמוד את הפרטים. זה נושא שצריך להיות בדמם, והם צריכים לשאול כל יום מה כל אחד עושה בשביל גלעד. לא אחרי 5 שנים שאנחנו באים ומדפקים על דלתו, אז הוא צריך ללמוד את הנושא. במקביל השר לענייני אסירים ברשות, תקף היום את ההחלטה להחמיר את תנאי האסירים הפלסטינים. לדבריו, ההחלטה עלולה להוביל לעימות. למתקפה הצטרפו גם בחמאס, כשאמרו כי בעניין עסקת שליט, נתניהו פועל מתוך שיקולים אנוכיים וסייתיים. בתזמון מעניין, ברשות הצהירו היום שבקרוב הם מסרו לרשות 84 גופות של פלסטינים שהשתתפו בפעולות טרור נגד ישראל משנת 1967. הערכות הן כי להסכם אין קשר ישיר לעסקת שליט, אלא מדובר כאן במחווה ישראלית לקראת חג הרמדאן. כמו כן, עסקת שליט שווה בימים האחרונים לסדר היום. אולי היוזמות החדשות של משפחת שליט יחד עם הלחץ המופעל מצד החמאס, יצליחו כעבור 5 שנים להוביל את הממשלה סוף סוף להחלטה.